ואתה עשית א' וב' וג' וגיוס והכל, ושבת. ויגיד מה פתאום, ישבתי ולמדתי, אני בכלל לא, חינכתי את הילדים שלי והכל בסדר. אמרו לו, אבל ביום הבחירות היית בבית. ובגלל שהיית בבית, הקול שלך הלך לחילוניים. והם התחזקו, והם עשו את הדברים האלה, ואתה נושא באחריות. כך הנחנו. זה מה שהורו לנו רבותינו. ומי שמכיר את המצב כמות שהוא, זה המצב. איך עושים היום מחאה? אז מי שהולך על פי דרך רבותיו, אני יודע כמו העדה החרדית, אני לא מתערב. אבל אנחנו יודעים, ככה אנחנו מחונכים, שיש יום שצריך לעשות את המחאה, אבל זה לא מספיק. כל אחד שמבין צריך להשפיע על בעל המכולת שלו, על השכן שלו, על יש לו בן דוד שהוא ככה רחוק מהעניין, או שיש מישהו במשפחה שאומר, מה אני אלך להצביע, הם כולם שם אותו דבר. אין דבר כזה. אני רוצה לסיים, אני אמרתי את זה ואני רוצה להגיד את זה גם כאן במקום הקדוש הזה. אנחנו האתרוג המהודר, ואנחנו מבקשים שכולם יצביעו ג', ואנחנו מבקשים שישפיעו על כל מי שאפשר, בגלל שבאמת המלחמה הזאת היא מלחמה גורלית. אנחנו בכל מערכת בחירות אנחנו אומרים שזה דבר חשוב והכל, אבל באמת שהפעם מונח על השולחן הכל. חיים ומוות רוחניים נמצאים על השולחן. ובידינו הדבר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, לנו היה בכל השנים האחרונות, היה לנו שיתוף פעולה עם ש"ס. גם כשאלי ישי היה יושב ראש ש"ס, וגם כשאריה דרעי יושב ראש ש"ס, אנחנו משתפים איתם פעולה. באמת המלחמה שלנו זה עם החילונים. ואני מבקש, אני אומר את זה גם לעצמי, ואני אומר את זה גם לאריה דרעי, אני אומר לו, בוא לא נראה אחד על השני בנגמש. המלחמה שלנו זה מול החילונים. אני אומר לאנשים שלנו, תעשו הכל על מנת שיצביעו ג', אבל אם אחרי הכל, אתם לא מצליחים, הוא אומר, אני לא אצביע על יהדות התורה. אחרי שניסית עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, תגיד לו להצביע ש"ס. ואני אומר לאריה דרעי, תגיד גם לפעילים שלך, תעשה את מה שאתה יכול לעשות כדי שיצביעו ש"ס. אבל אם הם לא רוצים להצביע,